سلام سلام بچه ساعتين ميموني بوله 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 איך הוא מתגופף תמיד בדיוק שנופל לא ברוד, אני על הכחול אני וואי, זה סרטון! יש! בן של זונה איזה סרטון, הנה, תרוצו לפנות אותו, בטח שצילמתי את זה וואו, פגעו לי מישהו בראש איזה סרטון אגדה מה לא ראיתי את זה אחי? אף פעמים עם הרגל כזה הוא גירד את הרגל והוא גירד את הרגל והוא היה לו ברגל השנייה חוי הבני זונות